בוקר טוב. א', הייתי לצידו. אני הייתי קהל בפסטיבל הראשון. אני ממשיך את דברי ראש העיר. גם לי לא היה מושג לדבר שנפך למרכז חיי המקצועיים. באתי לאקו, אולי פעם שנייה בחיים. לקחו אותי, את אליקים ירון ותום לוי, מי שמכיר, זו תמונה ויזואלית ויפה, לבית ספר לקציני ים. איש מבוגר פתח לנו את המחסן, נתן לנו שלושה מזרונים צבאיים, אמרתי, סחבו. הוביל אותנו לחדר עם המון מיטות קומותיים, אמר פה, אתם ישנים. מזל שאשתי לעתיד שיחקה באיזו הצגה שלא הבנתי עד מה לעזאזל עושים שם, והתפלחתי אליה לאכסניה האקואית וישנתי עם עוד 80 איש בחדר. הדבר שאני זוכר באקו זה באמת שיצאתי עם חוסר הבנה מה זה ורצון להיות בדבר בפעם הבאה, ולא שאהבתי את רוב ההצגות. מה שבאמת אני רוצה לשאול אותך, איך זיהית את הצורך? אז בישראל כמעט לא היה תיאטרון שוליים עצמאי, וכמעט עוד פחות תיאטרון אחר. ושתיים, הרבה יותר גרוע, איך לעזאזל מצאת האנשים? כי באמת האנשים שכבר נעלמו לנו מהחיים, להרכיב אז תוכנית, היום מגישים 100 ומשהו הצעות, רק תבחר. אז לא היה, איך ליזום בעצם. תראה, אני נולדתי בשוליים. כאילו, היו לי כבר שני אחים גדולים. הייתה משפחה מאוד מסודרת. פתאום איזה שול יצא. לא תוכנן. אז מטבע הדברים שאתה מחפש פינות. תראה, עכשיו ברצינות, אני באמת התחלתי בגיל צעיר מאוד לבנות מסגרות. והשאיפה הזאת לבנות מסגרת נבעה מאיזה רצון אגוצנטרי לגמרי, כדי שיהיה לי מקום שאני אוכל ללמוד בו, יהיה מקום שאני אוכל להתבטא בו. הקמתי תיאטרון בגיל 14, והתיאטרון הזה שרד, והיו בו הרבה אנשים כמו עודד תאומי ואילי גורליצקי וגילה מגור ועוד כאלה וכאלה, ואני חיפשתי איך אפשר ללמוד ולהתפתח ולעשות הצגות שונות. איפה שאני אומר אמת, זה תמיד מצפצף. קיצורו של דבר. ככה קמה המסגרת ההיא. אבל כשהייתי בתיאטרון פה מסודר, כמו תיאטרון חיפה, לכאורה מסודר, תיאטרון לא ממש יכול להיות מאוד מסודר, כי התוצרת היא לא ברורה. אתה יכול לשאוף למשהו, אתה יכול להשקיע במשהו, אתה יכול להתאמץ, אתה יכול להיות כל כולך בהתרגשות עצומה שהנה אתה הולך לבשר לעולם המצאה תיאטרלית חדשה ויוצא פלופ. לכן העצבים תמיד חיים שם בעוצמה רבה. אבל כשהייתי שם, וזו תשובה ארוכה לשאלה הקצרה, כשהייתי שם הבנתי שאני מהר מאוד עלול להיבלע לתוך המיינסטרים. המיינסטרים יש לו תכונה אחת, יש לו תכונות טובות, אבל יש לו תכונה אחת בעייתית מאוד. הוא מחליט מהר. הוא ממצא את מה שנדמה לו שהקהל אוהב, ומנסה לחזור על זה שוב ושוב בדרכים שונות. הוא גם נכשל בזה אגב, הרבה פעמים. אבל מדי פעם הוא מצליח להגיע לאיזה משהו מיינסטרימי שאומר הקהל להביא עוד קהל ועוד קהל. אמרתי, איפה הכנפיים שלנו יכולות להיפרס, להיפתח? איפה אפשר לעוף? ואז חזרתי לימי נעוריי, אמרתי, רק במקום בלתי ממוסד. ובאתי למסקנה שאני צריך ליצור מצב שבו תהיה מסגרת שיעבדו בה אנשים שיבעטו בי. ושאתה לא תסכים להשתתף בהפקה שלהם. זה אני לא בטוח, אבל באופן... לא, אני חושב עליך, נגיד, רוקד. באופן עקרוני, אני אוהב את פריסת הכנפיים הזאת. אני אוהב את הבעיטה הזאת שאתה מקבל פתאום בתחת ואומר לך, רגע, עודד, שמע, יש שבילים צדדיים, וכמה מעניין לסייר בעולם, מבחינה גיאוגרפית, בשבילים הצדדיים ולא במיינסטרים. בשנה שעברה, סתם אני נותן לדוגמה, הייתה פה הצגה שבסופה הלכתי ליוצר הצעיר שלה. אמרתי, זה לא בהכרח רע שנתת לי להרגיש את הכן ולא מבין. נכון.
נכון. זיהיתי אצלו, נכון. חיפוש אמיתי ו-DNA אמיתי. אתה יודע, אתמול אורדית, אשתי היקרה, שמלווה אותי כבר הרבה שנים, הסבירה לי, הראתה לי את הקהל שישב אתמול על הדשא, שעה 10:30, וכנראה זה היה יום מיוחד, ואמר לי, תשמע, פעם היו פה על הדשא המון המון צעירים, בשקי שינה, שאחר כך חלק מהם סיפר לי שהניסיונות המיניים הראשונים שלהם היו על הדשא בלילה, בין הצגה המנגרדית אחת להצגה המיינסטרימית אחרת. וגם המפגשים הדו-לאומיים הראשונים. הדו-לאומיים הראשונים. הדבוקה עם הגיטרה. נכון, והנה היא אומרת לי, תשמע, כולם פה בגילנו אתמול. לא, אנחנו צריך להגזים, אני, אתם יודעים בן כמה אני? אני בן 16, אבל עם 66 שנות ניסיון. תעשו חשבון, זה בדיוק הגיל שלי. אז אני אומר, באופן עקרוני, היו אתמול אנשים יותר מבוגרים. כלומר, האם זה נושא למחשבה, שלום, איפה אתה פה? לא. האם זה נושא למחשבה או מקרה מיוחד במינו? אבל בהתחשב העובדה שהצגתי את הכללה אתמול, אני מבין לה באו אנשים מבוגרים. לקבל ברכה. כן, לא צריך תמיד להבין. לא צריך תמיד להבין. הרבה פעמים אנחנו שואלים מה אומר הציור הזה, מה אומר השיר הזה. הוא אומר משהו שמכה בך כך או אחרת. ואם הוא מכה בך, עשה את שלו. אותו דבר לגבי הצגות. הרי אנחנו לא באמת יודעים עדיין את כל מכמני והסודות הפנימיים, הנפשיים, הרעיוניים, הפיוטיים של בקט. מה מתכוון בקט? אבא שלך. אבא שלך היקר, אהרון מסקין, מגדולי הגדולים, הגדול של שחקני ישראל וחלק, אחד מגדולי תבל, שיחק אצלנו בחיפה את גודו, לא את גודו, סליחה, את סוף משחק. ולא הבין עד הסוף. ולא הבין בהתחלה, ובא לנולה צ'לטון וביקש הסבר והסבירה, הניחה את דעתו, ובסוף המירוץ הוא אמר, עדיין אני לא מבין את כל המחזה, אבל איך הוא שיחק בו? האמת שהדבר היחיד שנולה הסבירה לו זה שהיא ראתה לו קומדיות של צ'אפלין ובסטרקית, הוא אמר זה בקט. נכון. אמר זה אני מבין. נכון, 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 נכון. כן, זה לא תלוי בהבנה. אבל עדיין כן מעניין אותי, הלכת לאנשים, אני בצחוק אמרתי, לא היית משחק אצלם, אבל כישורים שונים לגמרי, חיפושים שונים לגמרי, איפה למצוא, ואז באמת היה לעבור את המוץ מן התבן המועט מאוד שהיה. כן. תראה, באופן עקרוני, כשפניתי למשל לאנשים של אמנות פלסטית, היו כאלה בהתחלה שראית שבנפשם יש צורך עמוק ליצור איזה מיצג, שהוא איננו תיאטרון, איננו בדיוק תמונה, איננו פסל, וגם לא תמיד פוליטי אגב. כשזיהיתי את האנשים האלה עם הרצון הזה לחצות את הקו, לחצות את גבול האמנות שלהם ולפלוש עם הידיים לאיזה מקום אחר, איזה תחום אחר, ולהוציא ממנו גם משהו, אמרתי, אלה האנשים. בדרך כלל זה אנשים טובים. למשל, אחד מהם, שהוא ידוע דווקא בגישה שלו, הוא פלסטי, ומייצגים, זה הדס אפרת, למשל, אני זוכר את שמו, יוחנן הרסון, היו עוד כהנה וכהנה. בקיצור, ושם אני מצאתי שהם מחברים את האפשרות הזאת בין אומנות אחת לשנייה, באופן, בוא, יש לך טלפון, תסגרי אותו. שמעת את זה, אני לידה לא שומעת. לא, לא, אורדה, את מתחילה לדבר, את לא מפסיקה לסגור. תני לי. היא מדברת אולטימטיבית, אבל אני יודע לסגור טלפונים. אז אני הלכתי אליהם ומצאתי את החיבור הזה. וגם צעירים, פתאום היה נגיד, פעם ראשונה חיים הרי מחזאי, פעם ראשונה מיקי גורביץ' מביים את זה, ופעם הראשונה על הבמה, בפסטיבל, היו שני שחקנים צעירים מאוד, אורי גבריאל ומשה איבני. נכון. פעם ראשונה דודי מעיין, פעם ראשונה שמולי כספרי. שהיה נסיין אקספרימנטלי, לא סתם. כן, והוא נשאר בעכו אחר כך כמי שייסד יחד עם עוד חברים, שולי כהן, ואני הייתי שותף, אז נתתי שכם להקמת המרכז לתיאטרון עכו, אני הייתי יושב ראש ההנהלה הציבורית הראשונה, ואת מירב הכסף, שמעון, אגב, אני חותם על כל מילה שהוא אמר, אבל סליחה שאני פולש, זה באמת ראש עיר מיוחד במינו, אמרתי לו באופן אישי, באמת, מגיע לו. בן אדם שקשוב קודם כל, אתה מדבר אליו, זה לוקח לו מהר להקשיב, לשמוע, להבין ולתת.
כמו שיש ראשי עיר ששומעים מהר, לא מבינים כלום ולא נותנים. פה יש לנו איזה היפוך. והוא אמר לי באיזו התקפה שהתקע... אמרת לו את הקריירה... אמרתי, לא, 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 אמרתי לו, שמע, למה אתה בליכוד דווקא? איך יצא? אז הוא אמר לי, אני רוצה שתבין שיש גם, פה ושם גם כאלה, בליכוד. לא, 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 אני בונה לך את הקריירה. לא, לא, אני אגיד לך, אני אגיד לך משהו. תדע לך, הדלת נפתחה עכשיו. אתה תגיע עוד רחוק, אתה תגיע רחוק. בקיצור, אתם רואים שאנחנו מדברים על תיאטרון בסך הכל, כל הזמן. ומה עוד? זה סתם עוד פעם, אני כבר אזכור באסוציאציות. אז יוחנן הרסון? יוחנן הרסון. אז הייתה שם הצגה מאוד גדולה, תנועתית, מעניינת, ואשתי לעתיד השתתפה שם. נכון. ואז הם הגיעו לתל אביב. נכון. ועשו במוזיאון הצגה אחת. והורים באו, אשתי. אמא של אשתי יצאה עם פנים של הבת שלי, היא הכי יפה והכי מוכשרת. אבא יצא עם הפנים שאמרו, אני 3 שנים שילמתי בצבי לזה. אז זה מה שבין השאר, הקואליציה, את האפשרות לחשוב אחרת לגמרי. אתה דיברת, אמרת קודם, משפט עמוץ מן התבן. שמע, אני רוצה להגיד משהו שהוא לא נשמע טוב, אבל אני אגיד לך אותו. יש 8 הצגות. מתחרות בשנה, ועוד כמה נספחים, אני נספח. מספיק שבאחת מהן יש ברק מנצנץ כדי להצדיק 2 פסטיבלים. נכון. וזה מבין שימון. נכון. שיש הצורך לתת ולהשקיע הוא מעבר למה שאפשר לקצור בבת אחת כפירות הפסטיבל. שימון, הוא בונה אותך כמנהל תיאטרון, וזה תיזהר. לא, לא, הוא כבר היה, הוא כבר היה גם זה. לא, אני אגיד לך את האמת, העניין הוא שבאמת אחד הדברים, גם בשירה, גם בספרות, גם בציור, גם אמנות פלסטית, בכל האמנויות, היפה, המבריק, המיוחד, יוצא הדופן, הוא נדיר. כדאי לקפוץ למוזיאון כדי להגיע לאותו חדר שיש בו אולי 3 ציורים, על 3 קירות, ושם להישאר תקוע והלום מהעוצמה של זה. אני אומר אותו דבר גם בתיאטרון. אגב, אחד הדברים שבעצם קרה בתיאטרון חיפה, זה אסון קרה לתיאטרון חיפה, שהוא התחיל בעצם עם לחץ חזק על אומנות מקורית, אומנות תיאטרון מקורית. הוא יצא עוד ועוד, ובכך הוא גם נכשל הרבה. הוא הצליח הרבה, כי הוא הביא לבמה, משהו שהקהל רצה להשתקף בו. איזה סוג של מראה, סוג של ראי, שעליה מדבר המלט עוד במחזה שנכתב לפני כמה חודשים. אז אני אומר, באופן עקרוני, זה דרש גם כישלונות. זאת אומרת, זה טבע את הכישלון. ואז קם לנו מתחרה, תיאטרון הצפון. קרא לנו תיאטרון הצפון, למרות שזה היה אולם. והוא אמר בסיסמת המכירות, המכירות שלו, אנחנו נראה לכם רק את מה שהצליח. לא נראה לכם את כל ההשקעות השווא של תיאטרון חיפה כדי ליצור תיאטרון מעניין, מקורי, מסעיר, משקף. עזבו את זה, בואו בנעלי בית, תאכלו עוגה בקפה מוצרט ותראו צגות שרק הצליחו. זה אסון. זה אומרים לנו בהרבה תיאטרונים, יהיה בסדר, אל תדאג, אתה תבין הכל, יהיה מעניין, יהיה גם קצת קומי, ויהיה גם משום הטלוויזיה שאתה מכיר. אתה יודע, עכשיו יש מישהו. בעכו, אנשים באים לקופה, זה לא קורה כבר. אומרים, תביא לי הכללה, עודד, אין כרטיסים, אומרים, טוב, אז תביא לזה. נכון. הלוואי בכל תיאטרון. נכון, אגב, אמרו לי בכללה, אתמול אדם אחד או שניים יצאו, ואמרו, שמע, למה זה מרעיש כל כך? למה צעקות כל כך? אמרתי, למה לא? מדברים על כאב, יכרתו לך יד, בלי הרדמה, לא יכאב לך. אמרתי, צועקים כשכואב. ומי אמר שאנחנו רוצים לעשות הצגות נחמדות? אנחנו רוצים לעשות הצגות לא נחמדות, שלא מלקקות את התחת. הנה, סגרתי כמו, אופס, אתה רואה? יש עוד המון מלקקות דברים גם טובים עליו. יש לך שאלה? לא, מזל שיש לך הצגה ב-12. נכון.